אז קודם כל תודה לטלי על ההזמנה, תודה לעמותת לצדכם, לעורך דין הילה קטייב, בהזדמנות זאת גם לדוקטור רוני דרור שהייתה זאת שהאירה את עיניי לראשונה בדברים האלה, כי אני עוסק בהיסטוריה של הרעיונות ואני לא מגלה את זה בהרבה מקרים, אבל בהיסטוריה של המחשבה הפמיניסטית, כשאני ארצה להתאבד אני אכתוב על זה את הספר שלי, דברך. כי זה נושאים שכמעט אסור לדבר עליהם, בטח אם אתה גבר, אשכנזי, סטרייט, כל התיאורים האלה, אבל זה נדיר במקצוע שלנו, שזה תולדות הרעיונות, שאפשר לראות את ההשפעה של רעיונות פועלת במציאות באופן כל כך מעשי. כי הדבר הזה שכולנו עוסקים בו, והתופעות המחרידות שהרגע שמענו את דוקטור ברון מתארת על מה קורה בתוך משפחות, שורה של אנשים עם סיפורים אישיים מטלטלים, פשוט רק בגלל הדוחק של הזמן, אנחנו רוצים רגע לשמוע את המומחים, כדי שזה יהיה שיח. אז הסיפורים האלה הם באמת, אתה רואה איך בתוך הדינמיקה המשפחתית מגיע משהו שהתחיל במחלקה למגדר באוניברסיטה. ואתה פשוט רואה את ההתגלגלות של הרעיונות, אתה רואה את זה בפעולה. אז אני רוצה להגיד כמה דברים מאוד בסיסיים על הרעיונות האלה בזמן יחסית קצר. זה שווה קורסים, ואני עושה את זה קצת באוניברסיטה, ואני חייב לומר שסטודנטים מרוצים לשמוע פעם אחת נקודת מבט שהיא לא אידיאולוגית, כי המחלקות האלה, המחלקות למגדר והתוכניות למגדר, הם, הייתי אומר, שליש לימודים ושני שליש אקטיביזם. הם לא באמת רק רעיונות, אבל התשתית שלהם היא רעיונית. אז הקשר המעגל הרחב הוא שבמחנות המתהווים של ימין ושמאל, מה שקורה הוא שבכל העולם הדמוקרטי אנחנו רואים את זה, השמאל הולך ונעשה פחות סוציאליסטי ויותר פרוגרסיבי, מה שאנחנו קוראים, ומגדיר את עצמו בניגוד לימין, והימין השמרני הולך ומבהיר, הולך ונעשה דומה במקומות שונים, ובכולם הוא עוסק בשאלה איך בחברה מודרנית אפשר לייצר סולידריות, וכמעט בכל מקום התשובות של הימין הן כבוד לדת, ללאומיות ולמשפחה. לכן אפשר לחלק את המחשבה הפרוגרסיבית לפי שלושה סוגים של התקפות, באופן גס הם כולם קשורים, וכמובן שההתקפה שעליה אנחנו מדברים היא התקפה על המשפחה. אז המחנה הפרוגרסיבי, אחד מהדברים שמגדירים אותו, זה עוינות למשפחה, שבאו, זה לא, אנחנו חושבים, זה לא דבר שהם מסתירים אותו. מפני שחברת הכנסת מיכאלי אומרת בטלוויזיה האוסטרלית שמשפחה זה הדבר הכי מסוכן לילדים, זה לא הברקה שהייתה לה על הרגע, זה הייתה מאזינה חופשית במחלקה ללימודי מגדר, ושם לומדים דרך קייט מילט, ספרה פורץ הדרך או המשפיע מאוד לרעה, Sexual Politics מ-1970, לומדים בעצם את אנגלס, שהסביר שהמשפחה זה מוסד דיכוי, יש תיאוריה מאוד בלתי מבוססת מאחורי העניין הזה, שאומרת אתם יודעים שאצל המרקסיסטים פעם היה גן עדן, ואז התחיל הרכוש הפרטי והכל הושחת. אז לפני שהיה רכוש פרטי, לא הייתה בעיה ולא הייתה משפחה. מרגע שנהיה רכוש פרטי, גברים רצו לוודא שהם מעבירים את הרכוש שלהם לצאצאיהם. ומאותו רגע הם סגרו את האישה בבית כדי שנהיה בטוחים מי האבא. אז אם זה נשמע לכם מגוחך, זה באמת מגוחך. היה רכוש פרטי מהרגע שהאדם הראשון קשר אבן למקל ועשה פטיש, הוא לא רצה להתחלק בזה עם שכנו, אבל בתיאוריה המרקסיסטית המשפחה נוסדה כמוסד דיכוי נשי. כמוסד דיכוי לנשים, כנגד נשים. אז זה דבר שהם באים איתו, לפרק את המשפחה זה מטרה בעיניהם מוסרית. אני רוצה שתבינו שזה לא בעיניהם, אנחנו נעשה משהו רע במחשכים. אנחנו צריכים להציל את הנשים מהמוסד הנוראי הזה של המשפחה. זה צד אחד. הצד השני, או בתוך זה, הפמיניזם שהתפתח בשלושה גלים, עבר, אם צריך לחלק את זה בגדול, ממאבק ליברלי ביסודו על שוויון למה שאני קורא לו פרדיגמת מלחמת המינים, שבו יש חלוקה של הרוע לפי מגדר. הפמיניזם המודרני זה הדבר הכי קרוב לגזענות שיש בחברה תרבותית בימינו. פשוט זה דבר מחריד שאנחנו מקבלים את זה,
שזה נורמלי להגיד בחברה תרבותית שהרוע מתחלק לפי קטגוריה ביולוגית. שיש ביולוגית, יש מין אחד שהוא רע ומין אחד שהוא טוב, וזה מה שהם עושים. וזה קרה בהדרגה, ואין לי זמן להיכנס לזה, אבל צריך, זה נורא מעניין גם מה שקרה לפמיניזם, כי הפמיניזם מראשיתו, יש בו שני סוגים של טיעונים. טיעון אחד מדבר בשם הדמיון בין גברים לנשים, ואומר, גברים ונשים יש להם אנושיות משותפת, זה סוזן בי אנטוני. מאחר ששניהם יש תבונה, ומאחר שמאז הנאורות, החירות מעוגנת בתבונה, אז למה לאישה אין חירות? הרי היא גם בן אדם, הרי היא גם בריאה עם תבונה. מי שאמרה סוזן בי אנטוני, אם אתה לא מכחיש ש-a woman is a person, אתה לא יכול להכחיש שמגיע לה זכות הצבעה כמו לגברים. אלה טיעונים בשם המשותף לגברים ונשים. ובמקביל צמחו טיעונים בשם הנבדל בין גברים ונשים. והובילו לאותו מקום, הטיעונים האלה אמרו, צריך לתת זכות בחירה לנשים, מפני שנשים הן יותר רכות, הן יותר אימהיות, הן יותר אמפתיות, ולכן החברה תהיה יותר טובה אם תהיה יותר השפעה נשית. הספר, זה את הדבר הזה אנחנו רואים עוד מראשית המאבק הפמיניסטי באמריקה, עוד מימי סנקה פולס 1848 כשהתנועה הזאת נוסדה. הגלגול המודרני, ספר מאוד משפיע של הפסיכולוגית קארל גיליגן, נקרא בקול אחר, in a different voice, והוא גלגול מודרני של הדבר הזה שאמר לנשים יש קול אחר יותר אמפתי, לכן כדאי שהם ישפיעו על הספירה הציבורית. לא אכנס לזה כאן, אבל בשנת 1986 שני הטיעונים האלה התנגשו בבית משפט בארצות הברית. אני חושב שהם מחמיצים את זה בתיאור תולדות הפמיניזם ולא מבינים את החשיבות של פסק דין סירס ריבוק. בפסק הדין הזה באה הממשלה, ממשלת ארצות הברית, ואמרה יש אפליה נגד נשים, תסתכלו, בחנויות הקולבו של סירס, ככל שעולים בדרגות יש פחות נשים, אז יש אפליה. עכשיו הסירס לקחו עורך דין להתגונן, והעורך דין הזה ציטט, עורכת הדין הזאת ציטטה את קארול גיליגן. היא אמרה, יש פחות נשים, לא בגלל אפליה, כי נשים הן יותר רכות, הן פחות תחרותיות, הן יותר אמפתיות, אז זה פחות חשוב להם, יותר חשוב להם משפחה, בגלל זה. ובית הדין פסק לטובת סירס ריבוק, ואמר, אין פה שום עדות לאפליה. עכשיו, זאת הייתה מכה מהלומה לתנועה הפמיניסטית שהתארגנה מחדש. ולא, לא נזכור את הטיעונים, אבל הדבר המשמעותי שקרה, הוא שהפסיקו לדבר על זה שנשים הן יותר טובות, והתחילו לדבר על זה שגברים הם יותר רעים. עכשיו יש ספרות הגברים כמפלצות, התחילה עוד קודם, ולקייט מילט יש בזה נכסים רבים. אבל אגיד רק כמה שמות. סוזן בראון מילר הסבירה, ולומדים את זה מחלקות למגדר כתורה מסיני, וגם לעברית, בספר שנקרא כנגד רצוננו, הסבירה שהחברה מושתתת על אונס, והדיל הבסיסי של החברה זה שנשים מסכימות להיאנס על ידי גבר אחד, כדי שהוא יגן עליהם מכל שאר הגברים. זאת האבולוציה של החברה. אז ככה היא בנויה, וכולנו אנסים, רק אנחנו צריכים לאנוס עכשיו פחות, כי הבנות למדו והן נזרות. אז פחות צריך, כי אונס זה כלי פוליטי. אחרי זה הגיע מיתוס היופי של נעמי וולף, שטוען שגברים רוצים לרצוח נשים. בהקדמה לספר הזה היא אומרת, אני לא רוצה להשוות את זה לשואת יהודי אירופה, אבל זה דומה. 150 אלף נשים מתות מאנורקסיה, בגלל שגברים מנפקים אידיאל יופי רזה. זה באמת מספרים מחרידים, 150 אלף נשים מתות מאנורקסיה בשנה, מזל שזה לא נכון. מתות מאנורקסיה כבין 100 ל-400 נשים בארצות הברית. זה הבדל מסוים בין 400 נשים ל-150 אלף נשים. מאיפה המציאה את המספר הזה? היא קראה קומוניקט של דוקטור קטרין מייקי, שאמרה שהיא ראש האגודה לבולמיה ואנורקסיה בארצות הברית, שאמרה שיש 150 אלף מקרים של אנורקסיה בשנה, לא מוות. על בסיס זה בנו את זה שגברים גם רוצחים את הנשים. יש להם, תבינו מה מכניסים לאנשים לראש, שיש שני צבאות, וכמה שאתה מצליח להרוג במחנה השני, זה יותר טוב. מי חושב ככה בכלל? מה מכניסים לאנשים לראש את הדבר הזה? וזה נגמר באנדריה דוורקין וחברותיה, שבכלל אומרת שנשים וגברים יחזרו לדבר רק אחרי שיהיה 24 שעות הפסקת אש ולא יהיה אף אונס. רק אז אנחנו נסכים לדבר איתכם. והדברים האלה עוברים באקדמיה. אז מה שקרה הוא שאנשים יוצאים מהחוגים האלה עם תחושה של שליחות מוסרית להתנקם בדבר הנורא הזה, המין הגברי.
ובאמת יוצאים עם תחושה שזה בכל מקום. תסתכלו מה חברת הכנסת מיכאלי אומרת על אוטובוסים. הכל צריך להיות, בכל מקום אנחנו צריכים, כל מקום הוא חזית במלחמה. אז עכשיו הדבר הזה, ובזה אני אסיים, ומה שמאוד מכעיס בו, זאת אידיאולוגיה שנוחה למצפונן של נשים מהמעמד הגבוה. הסכסוך בין גברים לנשים הוא דבר שאנשים עם שתי מסכורות שיכולות לקיים משפחה יכולים להרשות לעצמם. אבל כאשר יש שני אנשים שמרוויחים מסכורות מינימום ויש להם שלושה ילדים, אם מה שאנחנו עושים זה לדחוף להם לראש שכל ויכוח זה מלחמה שצריכה לפרק את הנישואים, אם אנחנו נותנים להם תמריצים בכלל לגירושים כלכליים, אנחנו דוחפים אנשים מעוטי אמצעים למצב שבו הם מתקשים לפרנס את ילדיהם, וזה עוד לפני שהגענו למקרים המזעזעים שדנו בזה כאן. אז למה שקורה באוניברסיטאות, יש, זה עובר דרך ה-NGOs והעמותות וארגוני הנשים, זה עובר דרך הכנסת וחברות הכנסת. וזה מה שרציתי להגיד עכשיו, הן נכנסות לתוך מערכת המשפט ומחנכות גם את העובדות הסוציאליות, וגם הן יוצרות את הבייס של השופט. ואסיים רק בזה שאומר, שכשאני ישבתי עם עיתונאית, אני לא רוצה להזכיר את שמה, באיזה פורום ממש, בפודקאסט מכובד מאוד, ואמרתי מילה על זה שגברים מתאבדים פי ארבע מנשים בערך בישראל, התגובה המיידית שהייתה, אוי באמת, תכף אתה רוצה שבאמת נתחיל לרחם עליהם. ואתה מסתכל עליו, אתה אומר, אנשים מתאבדים, ואת אומרת שלא צריך לרחם עליהם, כי מה? כי הכניסו לך לראש, יש איזה מעמד רוע שליט, אז כמה מהם נהרגו, מה קרה? זה האויב. אז אם במלחמה הזאת שגברים ונשים זה האויב, כולנו נפגעים. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור גדי טאוב.